בוקר טוב, יום שלישי בשבוע, פעמיים כי טוב. שוב אני כאן, שרון אלון בדלת הקסמים. איזה בוקר גשום וחורפי. כל כך נהניתי לקום הבוקר ולראות את השמיים האפורים. הארץ הזאת משוועת למים, הכנרת משוועת למים, ואני כחיית כנרת הרצינית מאוד, מאוד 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 שמחה לראות כל טיפת גשם שיורד. ומה שמוזר הוא שפעם פשוט לא אהבתי את החורף, ולא יודעת, זה משהו עם ההתבגרות, עם השקט, את הניחותא שזה נותן. פשוט מוצאת שאני יותר ויותר נהנית מהימי גשם האלה, מהאפרוריות הזאת. היה לי קשה לקום בבוקר, השעון צלצל, כי יואו, הגיע כבר בוקר. ותמיד הבקרים האלה שצריך לקום בבוקר, זה הבקרים שהילדים לא מתעוררים בעצמם. אני שמחה לארח פה הבוקר את לימור הירשבנד, נכון? הירשבנד, כן, הצלחתי. בוקר טוב. בוקר טוב, איזה כיף לראות אותך. את לימור פגשתי ממש לפני כמה ימים, וזו הייתה פגישה שידענו שתהיה עוד פגישה, לא ידענו שתהיה כל כך מהר, אבל המאורן שלי להיום חלה, כמו עוד הרבה רבים אחרים, ואני שולחת לו החלמה מהירה. ולכל מי שחולה בבית, זה הזמן להתקרבל ולשתות איזה כוס תה. לנו, לא עשינו לנו אחד באולפן, כי ככה כבר הייתי אחרי 2 קפה, אני חייבת להודות. כן, כן, בוקר, תפסתי איזה מג כזה גדול, אני משתכללת. כל שבוע זה יותר ויותר, אני מגיעה יותר מוכנה. גם לוקחת את הזמן שלי, גם מגיעה אחרי 2 קפה, רע, אני צריכה לדבר, אני לא רגילה לדבר כל כך הרבה בשעה כזאת. אלא רק הוראות, על הבוקר, רק תתלבשי, תשתי, תעשי, היית מוכנה, הילדים, תפעול, זה רמות תפעול. מה שלומך לימור? בוקר טוב, שלומי מצוין. בוקר חורפי כזה. נכון. אז זהו, נפגשנו ממש לא מזמן, עשו לנו מפגש, נכון? באתי... חיברו בינינו ככה... איש יקר. נכון, איש יקר. כתב לי בפייסבוק, אמר שרון, אני צריך שתיפגשי עם לימור, והצמיד לנו לפגישה גם את דבורה שרר, שאני אראיין אותה פה בעתיד, שהיא גם אישה מאוד מאוד יקרה. ולא ממש שם ככה, קיבלתי מידע, ולא ממש ידעתי למה אני באה. במקום שאני אספר, אולי תספרי את ככה, כי הסיפור שלך נשאר, את יודעת, יש סיפורים שאת שומעת, אומרת, די, לא יכול להיות, או איך ממשיכים הלאה, ומה עושים עם זה, אני רואה אותך כל הזמן, ואני אוהבת את האופטימיות הזאת, ואת הרצון, ואיך שלקחת את מה שקרה למקום של עשייה וחוזק, למרות שאני יודעת כמה זה קשה, וזה מה שרואים, ואני רואה אישה שמחה וחזקה, זה לא מה שקורה בפנים, אבל... נכון. הכל התחיל לפני 5 שנים בפורים. הייתה לי ילדה ששמה בר. בר הייתה כמעט בת 15. במהלך הכנות לנשף פורים בכיתה, לכל צלילי השיר אקונה מטאטה. ככה באמצע הריקוד היא הרגישה לא טוב. היא התמוטטה, היא ניסתה להגיע לכיסא, היא לא הצליחה, ונפטרה מדום לב. מה שמצייר היה שבבית ספר הזה לא היה מכשיר החייאה, כמו ברוב בתי הספר בישראל. והאמבולנס הגיע מאוד מאוחר, ולמעשה מה שנותר זה לקבוע את מותה. כל מאמצי החייאה שהיו מצד המורות וסגל המורים שהיו מסביבה, לא יכלו לסייע מאחר ולא היה את המכשיר. המכשיר הזה נקרא דפיברילטור. לקח די הרבה שנים וזמן לאסוף את עצמי מתוך השבר הזה, ולהתרומם ולהקים עמותה שנקראת הלב של בר, שעוסקת בהגברת המודעות למכשירי החייאה, שזה נקרא דפיברילטור במקומות ציבוריים ובתי ספר. מה שאנחנו לא יודעים, ואני גיליתי לפני מספר ימים, זה שבישראל מתים מדום לב בכל שנה כ8,000 אנשים. נכון. אנחנו מדברים פה על מכשיר, קודם כל המקרה כזה של נערה שמתמוטטת בבית ספר של הבת שלך, היה יכול להימנע זה עוד מקרה שיכל להימנע אם היו חושבים על הדברים ומכינים את הכל מראש ולא מחכים למקרה או לדבר הבא או מה שקרה מניעה. למעשה החוק עלה ב-2008 כבר, כלומר 5 שנים חלפו. קיים חוק במדינת ישראל, הוא עוסק במקומות ציבוריים מעל 500 איש שמחייב
הצטיידות במכשיר כזה. למעשה עד היום, משנת 2008, לחוק לא תוקפו תקנות, כלומר אין עקיפה לחוק הזה. וזה עצוב ומצער שבמקומות ציבוריים כמו בריכה, חלי תרבות, בתי קולנוע, קניונים, אולמות שמחה, מקומות שאנחנו נמצאים בהם יום-יום. אין עקיפה על חוק הזה. ולצערי קוראים מקרים כמו בר שלי ועוד 8,000 איש בשנה כאלה שנפטרים מדום לב. אני רק רוצה לתרגם את זה, זה אומר 8,000 איש בשנה, זה אומר אדם בשעה. זה יכול להיות מבוגר או ילד, וקוראים כאלה מקרים גם לילדים. בדרך כלל דום לב קורה לאנשים בריאים. ככה מגיע, זה נקרא מוות בהפתעה, ללא שום הודעה מוקדמת. לא ניתן להתכונן לזה מראש. אבל ניתן למנוע. ניתן למנוע, ניתן לעזור. נכון. ניתן למנוע את המוות בעזרת המכשיר הזה, והוא גם מגיע עם הנחיות מאוד פשוטות לתפעול. לא צריך לעבור את סוג של הכשרה בשבילו? המכשיר הזה למעשה, קודם כל חשוב לומר, הוא קל מאוד, הוא שוקל קילו 900, פחות מ2 קילו, גודלו כגודל מחשב נייד. זאת אומרת, הוא משהו שניתן לשאת איתו למקומות, הוא בכל העולם נמצא במקומות ציבוריים ותלוי בארון במקום חיצוני, מותקן. המכשיר נותן הוראות קוליות בעברית עם הנחיה בתאורה גם לאנשים שלא מצליחים לשמוע. הוא פשוט מאוד להפעלה, ניתן בהדרכה של שעה, שעה וחצי, ללמוד איך להפעיל אותו. הוא קל מאוד. מדביקים 2 מדבקות, זה לא מה שאנחנו רגילים לראות בתוכנית ER, 2 כפות גדולות, ומישהו רץ עם מכשיר ענק, משהו מאוד קטן, מאוד זהיר. כן, נראה לי שזה מה שאנשים חושבים, נכון, על מכשיר החייאה, שצריך הכשרות מאוד מיוחדות, ושזה תופס מקום, וזה לא זמין, ורק כשמגיעים לבית חולים, אבל את בעצם מספרת שמכשיר שתלוי בכל מקום, קל מאוד, וכל אחד, כמעט כל אחד, אם הוא מבין קצת טכנולוגי, או קצת באמת עם איזה... אפילו ילד יכול להפעיל אותו. אפילו ילד יכול, אז אפילו. לא היית נותנת לילד להפעיל כזה מכשיר? ודאי. בוודאי שגם העלות שלו היא היום יחסית מאוד זולה, הוא עולה כ5,000 שקלים. מה שחשוב לדעת שיש לנו חלון דקות הזדמנויות מאוד קצר. כלומר, מהרגע שאדם מקבל דום לב עד הרגע שניתן להציל אותו, ולהציל אותו כוונה החייאה מוצלחת ללא נזק מוחי, המקסימום זה 7 דקות. אחרי 7 דקות כבר מתחיל להיווצר נזק מוחי. כלומר, תפקידו של המכשיר הזה הוא לא להיות תחליף לפרמדיק. הוא אמור להחזיק בחיים עד שניידת טיפול נמרץ או עד שהאמבולנס עם מכשיר כזה מגיע. הוא בעצם נותן שוק חשמלי? הוא עושה מוניטור, הוא מאבחן בכלל אם יש לחולה דום לב. אם הוא מאתר דום לב, רק אז הוא מנחה הנחיות של להתחיל קצב עיסוי לב, הוא נטען, הוא מבקש ללחוץ, להתרחק מהחולה, ונותן מכות חשמל. הוא יכול לעשות את זה בשרשרת של פעולות עד שהחולה מתעורר. אז הם מחברים, והמכשיר עושה בעצם, המכשיר עושה את הכל לבד. הכל לבד, הוא עושה מוניטור, אין מצב שהוא נותן מכת חשמל סתם. הוא לא ייתן מכת חשמל אם סתם אדם מתעלף מלפון מסיבות שונות. הוא רק במקרה שהוא מאתר דום לב. זה חשוב. מאוד, כי אנשים חוששים, אנשים חוששים, אחת החששות שעלו, ושאלות ששואלים אותי מנהלי בתי ספר, או מקומות ציבוריים, ואם המכשיר הזה ייתן סתם מכת חשמל. הוא לא נותן סתם. הוא עושה מוניטור, הוא בודק, רק במידה והוא מאתר שזה דום לב, סוג מסוים של דום לב, זה מה שהוא עושה, הוא נותן מכת חשמל. מכשיר חכם שיכול להציל חיים ב5,000 שקלים בלבד. ממש ככה. זה מדהים, אבל זה מחיר כל כך נמוך להצלת חיים, וכל הזמן יש לי את ההרגשה הזאת, שוב, אני לא בלי לעשות הכללות, אבל שאנחנו רק שקורה אסון, כולם קמים וזועקים ואומרים, רגע, איך לא עשינו את זה ואיך לא טיפלנו בזה קודם, ואפשר למנוע את הדברים האלה, ופה בעצם את באה ורוצה לעורר את המודעות. הצעקה שלי למעשה היא בעיקר לנו, הורים, אנשים, לציבור. אני לא ידעתי את מה שאני יודעת היום אז. אני לא ידעתי, אמנם היו לפני 5 שנים מכשירים קצת אחרים, טיפה יותר גדולים, אבל היו. ואני לא ידעתי, לא היה לי מודעות לדברים האלה אז, כמו שאני יודעת היום. ואין סיבה היום, ב-2014, שהחוק הזה ייתקע 5 שנים ולא יקרה לו שום דבר. אנחנו נצא לשיר של עידן חביב, ואז נדבר קצת על החוק ומה שקורה, ואיפה היית בעצם צריכה להיות היום? בבוקר. בבוקר, אני שמחה שאת כאן, אבל
הייתה המשימה, אז אנחנו נחזור תכף. עידן חביב. עליה עוד קצת. גיא, איך זה? הצגות יומיות בתיאטרון מנקים את האיפור מהעיניים, ספסרים בחליפות של הזדמנות, שעון זהב לכלוך בציפורניים, דייגים עייפים על השובר משליכים חכות בלי פיתיון, ציידים של המגע מסתמן ירומה בכוונה מול החלום, כל מה שיש לי זה חלל, אם אפשר סולם קצר את האיפור מהעיניים, משולש אוהבים לא הגיוני, נסער למצוא אחד בנו חיי, שוב לא אכביד על אוזנייך את שיריי, לא אשתוק מולך עוד בבקרים, שתיק אותם על קודות שיאמרו, ישקעו מחסניו של אלוהים, כל מה שיש לי זה חלל, רק אם אפשר סולם קצר לאבד עניין בזמן. לאסוף כל דבר בדרך, נהיה הכי גבוהים, אומרים שיש לזה ערך. חזרתי אליכם, דלת הקסמים, שרון אלון, ואיתי לימור הירשברנד. בוקר טוב שוב. אז דיברנו על בר ועל מה שקרה לפני 5 שנים, ובעצם היום מה שאת עושה במשרה מלאה בהתנדבות זה לעורר את המודעות להצבת המכשירים, נכון? אכן כן, איתי בעמותה נמצא יושב ראש העמותה בני שרביט, שגם הוא מתנדב, עורך דין שלומי פרידמן, ועוד רבים טובים שעושים את הכל בהתנדבות ומתוך אמונה שלמה במטרה שלנו. מה הפעולות שבעצם אתם היום מבצעים? איך אתם מעלים את המודעות לדבר הזה? כל כך קשה היום לעורר מודעות, ליצור איזה הד ציבורי, להניע פעולות.
נכון, במיוחד שהנושא הוא לא כזה סקסי, הוא די מפחיד, הוא די... אנשים כל הזמן חיים בתחושה שלי זה לא יקרה. בדיוק מה שרציתי להגיד, זה איך פתאום, יום אחד, זה קורה ברגע, זה משהו שאפשר להתכונן אליו, ואתה אומר, גם זה לא נמצאים חולים, זה לא כמו לחלות בסרטן או כל מחלה אחרת, נכון. שאנחנו רואים את זה מסביב, מי שלא עלינו מקבל דום לב, זהו. הפרידה היא מאוד מהירה. פתאומית, היא מיידית, אתה לא מודע לזה, ולאט לאט כשהקמנו את העמותה התחילו להגיע הרבה מאוד סיפורים של משפחות. לכל אחד יש חבר, יקיר, בן דוד או אח שנפטר מדום לב ככה פתאום באמצע החיים. ואז גילינו שזה מקיף די הרבה אנשים מסביבנו. ואת פה היום והיית צריכה בעצם להיות בכנסת. נכון. הבוקר הייתה אמורה להיות מזומנת ועדה בכנסת, שעוסקת בתקנות לחוק, שאנחנו מחכים כבר 5 שנים שזה יקרה ולא קרה. פנינו די הרבה פעמים למשרד הכלכלה, שאמור להיות אחראי לתיקוף התקנות, וקיבלנו תשובות בירוקרטיות. להפתעתי, אתמול בבוקר, שאנחנו נזומן, ביום ראשון בבוקר זומנו לוועדה, שנקראה ככה בפתאומיות. ולמחרת הזימון הפתאומי היא גם בוטלה. היא בוטלה אוקיי, זה כמו שאנחנו רואים, אוקיי, בוטלה פגישה, נדחה אותה, פגישת עסקים, אבל פה ביטול הפגישה בעצם כרוך בהמון ביוקרטיה, ואת דאגת שיהיו קרדיולוגים, שיגיעו אנשים, בעצם הארגון סביב כזאת פגישה, שעבור הוועדה בכנסת, זה עוד אחת מהעבודות, עבורך הוא מאוד מהותי. מאוד. קודם כל, בעמותה עצמה חברים, האיגוד הקרדיולוגי, שהוא החלק המקצועי שתומך בנו, שמאמין בדרך הזאת ומאמין במכשיר שכך צריך להיות. וכולם כמובן רצו לשתף פעולה ולהגיע, כי זה חשוב מאוד לכולם להגיע לוועדה הזאת. עיתונאים, תומכים של העמותה, מתנדבים, יושב ראש העמותה בני שרביט. כולנו התכנסנו, היינו אמורים להתכנס היום בבוקר לכיוון הוועדה הזאת בכנסת, שהייתה מאוד חשובה. אני הצטערתי מאוד על הביטול. אני מקווה שהסיבה היחידה שזה קרה ובוטל זה שיספרו לי בשבוע הבא שיש תקנות לחוק ולא צריך לכנס כאלה ועדות יותר. איך אפשר לעקוף את זה? כלומר, מה הפעולות שצריכות להתבצע בישראל על מנת שאכן המכשיר יוצב בכל מקום? אני אסביר. כמו שבכל מקום ציבורי יש, למשל, אנחנו רגילים לראות מטף כיבוי אש. כלומר, עסק לא מקבל רישיון אם אין לו דברים מסוימים, מטף כיבוי אש, או ספרינקלרים למקרה של כיבוי שריפה. אותו דבר, בכל העולם המכשיר הזה מוצב, ויש תקנות עקיפה. כלומר, עסק לא יקבל רישיון אם לא יהיה לו מכשיר כזה. וככה זה מתבצע בכל העולם. וכרגע פשוט הוא לא נמצא בתקנות, יש חוק, אבל זה לא נמצא בתקנות. כלומר, אין איזה מערך הבדיקה שבודק האם קיים המכשיר או לא קיים המכשיר. מילא בדיקה גם אין מערך עקיפה. נכון, אין שוט למעשה שאומר לעסק, אם לא תשים את המכשיר הזה, תיכנס בכך וכך תשלומים. ולצערי, חלק מהעסקים, אפילו בתעוזה רבה, אומרים לי, נו, אז מה תעשי לי אם לא יהיה? כלום. אנחנו מדברים על עסקים גדולים, נכון? אנחנו מדברים על עסקים מעל 500 איש. בחו"ל זה קיים אפילו במסעדות וחניונים. אז פה לפחות אנחנו, כל המרכזי ים, סרטים, העיריות, אולמות חוף הים. חוף הים. אין לה מציל מכשיר כזה? לא. מסתבר שחלק מהעיריות לא הצטיידו במכשיר הזה. בחלק כן. לצערי במקומות שהיה אירועים של דום לב, כן הצטיידו במכשיר הזה. חלקם לא. אפשר, המכשיר הזה, אנחנו רוכשים אותו, ומה הוא דורש? הוא דורש המחזקה מסוימת, מה צריך לעשות על מנת כי לא עלינו, נכון. אין כל כך הרבה, זה לא שזה משהו שהמכשיר פועל, ומטפלים בו יום-יום, פעם בשבוע, זה למקרה חירום, לא עלינו שלא יהיו, אבל צריך שיהיו. יש חברה שנותנת אפילו 10 שנות אחריות, כלומר, את קונה את המכשיר, פעם בשנה הם מגיעים, הם מבצעים בדיקות על הסוללה של המכשיר, והם אחראים על התקינות שלו במשך 10 שנים האלה.
יש הרבה חברות שפועלות בתחום הזה ומספקות את המכשירים? אין הרבה חברות שפועלות בתחום, יש מספר המכשירים, יש שוני בין מכשיר למכשיר, פחות או יותר הם כולם מאושרים, יש הדברים ששונים באחד זה בנושא התחזוקה, העלויות הן בערך אותו דבר בין כולם. מה הבקשה שלך מהמאזינים? אז ככה, אני... בוא נתחיל שוט, כן, מה חשוב? בוא נראה. את יודעת, אני אומרת, אם נצליח ליצור שינוי אצל אחד, או אולי מישהו הנכון, אולי מישהו בכנסת שומע אותנו, אולי זה שר. שירים את הכפפה. שירים את היד. חשוב לי שבאמת זה יהיה במקומות ציבוריים. זאת אומרת, אם אנחנו רואים עיירה קטנה בגרמניה, שיש בה 150 איש, ובאמצע הרחוב מכשיר עם קופסה כזאת, שמראה לכולם איפה נמצא עם שלט, מכשיר החייאה, אני חושבת שגם אצלנו יכולים להיות בכל המקומות הציבוריים, שאני אלך לסרט ואני ארגיש בטוחה, או אני אראה הצגה באיזשהו מקום ואני ארגיש טוב עם זה, ואני אדע שיש לי גיבוי. אני ארגיש טוב אם אני אדע שיש בבתי הספר מכשירים כאלה. בתי הספר היום מונים מעל 500 ילד. בהחלט. בתי ספר הרבה יותר גדולים. ולצערי, אני חייבת לציין, זה לא, האירוע של דום לב קורה גם בילדים. הבת שלי זה לא מקרה נדיר. יש די הרבה מקרים של ילדים שזה קורה בבתי ספר. חלום שלי שיהיה בכל מקום ציבורי. שאנשים ידעו מה זה. שיבינו, שיראו את הקופסה הזאת שתלויה שם בחוץ, ברחוב או במקום ציבורי, שידעו שיש מכשיר כזה. ובשעת אירוע, כשמד"א צועק, האם יש לכם מכשיר החייאה? יגידו כן וירוצו עם המכשיר. אני נזכרת עכשיו שזמן שאת מדברת על האצטדיונים של הכדורגל, היו כמה וכמה מקרים של שחקנים. המקרה העצוב המפורסם הוא של מני לוי, שלא הצליחו ולא הספיקו בגיע בזמן ולהחיות אותו. ולצערנו הוא נמצא היום עדיין בבית לוינשטיין. החלון הזדמנויות הוא קצר, ולכן המכשיר הזה חשוב שהוא יהיה בכל מקום. חשוב שכבר יש מקומות שמצטיידים, שידעו שהוא קיים, שלא ישכחו ממנו, שלא ינעלו אותו באיזה ארון בחדר. כמו שאנחנו יודעים איפה שיש מטף כיבוי. בדיוק. או לפחות שואפים לדעת איפה מטף כיבוי. כי גם ככה. זה, לדעתי, משהו שאנחנו לא עוקפים מספיק ולא מודעים אליו מספיק, וזה משהו שצריך להיות זמין ונראה לעין. צריך להיות אחד ליד השני, לא? זה צריך להיות צמוד, אחד ליד השני במקום ציבורי. אני גם, החלום שלי שנוער בתיכון שעוברים הכשרות של מד"א ועזרה ראשונה, יתלו חלק גם בנושא הזה. אין סיבה שילד בן 16 לא ידע לתפעל מכשיר כזה. הראשונים שהגיעו לבת שלי, זה היו החברים שלה בכיתה. והם ידעו לבצע החייאה? הם ניסו? הם ניסו, הם הפכו אותה, הם ניסו לגשת אליה. העצוב היה שהמערכת מסביב לא הקדישה הרבה לנושא של החייאה. צוות המורים כולו לא מודע ולא עובר קורס החייאה ועזרה ראשונה, עוברות רק מורות לספורט בדרך כלל. זה היה ממש בולט, החלק הזה, כמה חסר היה המידע. ונראה לי כל כך פשוט שכל צוות מורים לפחות פעם בשנה יעבור רענון החייאה, זה א' ב'. נכון, נכון, ממש כך. הראשונים שהגיעו לבר זה היו החברים שלה בכיתה, והמחנכת שלה שעמדה לידה וניסתה. אבל אי אפשר היה להציל אותה בלי המכשיר. את יודעת, אין לי שלב הזה שנגמרים המילים ונגמרות המילים, ואני כאילו אומרת, אוקיי, מה עושים? אני רוצה ללכת ולרכוש את המכשירים, אני רואה אותך פה ואני אומרת, בואו נתעורר, נעשה מעשה, ואמרתי לך שנפגשנו, שלפחות פגשת אותי, מה שאני יכולה לעשות ומה שאני יכולה לעזור, אני מבטיחה לעשות. אנחנו נצא לעוד הפסקה קצרה ככה וניתן לך להתאושש שם. מה שאתם לא רואים ומה שאני רואה הוא קצת אחר, זה באמת שאנחנו מדברים פה ומנסים לעורר פה את המודעות, אבל בסוף לימור, אין את בר, משהו שיכול להימנע בצורה כל כך פשוטה. אז נצא לעוד שיר קצר ונשוב עוד מעט. See when the day is over and all the people trying to forget about the trouble just to have some fun. Don't you know that just the kind of love is telling you to believe when everything's just been wrong? Every time that we had to keep it stride and just another time lost when love's gonna be this strong. So all I wanna give is just the way I live.
סיפרתי לכם, שרון אלון בדלת הקסמים. החלטתי שכל שבוע אני אעשה סקירה קצרה על מה שהעליתי בתוכניות קודמות, לראות איפה הדברים עומדים, האם היה שיפור, שינוי, כן, אחרת סתם הדברים עומדים באוויר, ואני רוצה להראות שינוי. אני לא מוכנה שסתם אנחנו נדבר פה ולא ננקוט במעשים, ותכף נדבר לימור על איזה מעשים אנחנו הולכות לעשות יחד, נכון? או את, מה שאני יכולה לעזור, מה שאת הולכת לעשות. יש כל כך הרבה דברים, ובשתי תוכניות הקודמות אני חוגגת היום תוכנית שלישית. מה את אומרת? תקשיבי, זה ממש רציני. זה מצדיק את הקפה שהפסדתי. נכון, אנחנו נלך לשתות איזה אספרסו, האמת הזמינו אותי פה לחומוס למטה, אפשר לבדוק אם אפשר לאכול איזה חומוס. אבל הייתה פה רוני גלבוע מהמרכז לסיוע הוליסטי על שם יורי שטרן, שמאוד מאוד ריגשה אותנו, וגיליתי שיש כ110 מעשים שבאים בהתנדבות כל שבוע לשעתיים וחצי למרכז, ומעניקים טיפול לחולי סרטן בהתנדבות, וזה היה מאוד מרגש ומאוד מעצים עבורם. ויש אירוע התרמה ב-15 לפברואר בתיאטרון ירושלים, ויוני רכטר מופיע, וצריך לקנות כרטיסים. כמובן, מאוד קשה, אבל מי שאוהב את יוני רכטר, אני מציעה שייסע עד ירושלים, ויש להם יעד של 1,000 לייקים. תוכנית שעברה 960, אנחנו עולים, עוד עלו ל-970, משהו כזה, אז יש ככה עוד 30 לייקים לגייס עבורם. דיברתי על הקמפיין של החצר הנשית, יש קמפיין גיוס ב-Head Start, קמפיין שנועד לגייס 40,000 שקלים לטובת הקמת חצר חדשה בקריית מלאכי. 40,000 שקלים, קצת יותר $10,000, על פניו סכום שהוא לא גדול וכל כך קשה לגייס אותו. מה שאני כן שמחה מאוד מאוד להגיד זה ששבוע שעבר הם עמדו על 35% מגיוס הפרויקט, ושהסתכלתי אתמול הם כבר עמדו על 49%. כל הכבוד. נכון, אני מלווה את הפרויקט הזה משבוע לשבוע. יש עוד 28 ימים לגייס בערך 20,000 שקל. לא בשמיים. לא. אני אומרת, הם הצליחו. אמרתי, על כל תרומה, שמה שיפה בקמפיין הזה, שעל כל תרומה גם מקבלים מתנה. אז כן, לא, מגדול, קטן, תספורת, מנדלות, פצירות, יש שם מגוון מאוד גדול להיכנס בהדסטארט, תגיד בקהילה, תראו הקמפיין החצר הנשית בקריית מלאכי, ואפשר לתרום. ודיברתי גם על מתנדבים שאני מחפשת לעזור לילדה בת 2.5, שהמשפחה שלה מאוד מאוד צריכה עזרה בהסעות, מהגן וחזרה, קצת להיות איתה, קצת להקל על באמת על היום הזה, כי כל משפחה שיש לה ילד עם צרכים מיוחדים, משנה כמה הוא מרוויח, זה בור ללא תחתית. ואנחנו פה איתך, ואני חושבת, אוקיי, מה אנחנו הולכות לעשות שאנחנו יוצאות מפה? אנחנו צריכים להרים את העמותה. הנה, זהו, כבר יש עוד כמה שיודעים על העמותה הזאת, ועל הלב הענק שלך, ולצערי על הלב של ברשן אדם, אבל לפחות הרוח, אני רואה אותך ואומרת, שלא ייגמר עם הצחק או החיבוק, שלא ייגמר הכוח הזה שמניע אותך. אז עמותת הלב של בר זקוקה באמת להרבה תמיכה, גם מבחינת מודעות ציבורית וגם מבחינת תרומות ועזרה. כולנו מתנדבים בעמותה, אף אחד לא מקבל שכר, כל האנשים שנמצאים שם עושים את העבודה הזאת מכל הרצון, מאידיאולוגיה, מאמונה שלמה שככה צריך להיות השינוי. ואנחנו זקוקים לעזרה, מה אפשר לבקש מההורים? דיברנו על הסכומים שבכל מקום, בעצם אם כל אחד ישים 10 שקלים. נכון, שרת הבריאות אישרה אגב את הפרויקט של בתי הספר, הקימה ועדה ביחד עם קרדיולוגים, שחושבים שבאמת יש צורך במכשירים כאלה בבתי הספר. הבעיה היא כמובן התקציב, מאיפה ייגזר התקציב. וכמו שאנחנו מכירים את התהליך, עד שהוא ייקח הרבה מאוד זמן, אנחנו מדברים על סכומים מאוד פעוטים. בכל בית ספר יש כ-500 ילדים בממוצע. אם כל הורה ישים במחיר של פחית קולה, 10 שקלים, וירכשו ביחד, או ילדים יעשו הפנינג, כמו שעשו בבית ספר מקסים נחמד, שהילדים עשו הפנינג ואספו לבד את הכסף של המכשיר, יהיה לכל בית ספר מכשיר כזה. אין סיבה שלא. יצא חוזר לבתי הספר, הם מודעים לזה בכלל?
אני מקווה שמבחינת משרד החינוך יגבו אותנו. אנחנו שולחים כמובן הודעות. הכתבה שפורסמה ביום חמישי הכניסה קצת למודעות. יושב ראש ועד ההורים מודע לכך. אני מקווה שמנהלים והורים, בעיקר הורים, ירימו את הכפפה. גם למורים זה חשוב. מורים שנמצאים בבית ספר, צוות גדול של מורים, יש לפחות 30 מורים בכל בית ספר. גם הוא נמצא בתוך הקטגוריה הזאת של אנשים. ולנו כאנשים בכלל בציבור, שהולכים לקניון או לבריכה או למכון כושר, אנחנו צריכים לוודא ולדאוג שיהיה מכשיר כזה. לשאול, פשוט לא להתבייש ולשאול, גם בבתי מלון. יש כזה מכשיר? אנחנו מכירים אנשים שהתמוטטו במהלך חופשה במכון כושר. אנחנו מכירים שחקן מפורסם שלנו שזה קרה לו בקופת חולים. יש די הרבה מקרים במקומות בלתי צפויים, ברחוב, בבית, בקניון, במסעדה, בחנות. מגיעים אליי אלפי סיפורים כאלה. ואנחנו צריכים בעצם להרים את הכפפה, לעשות באמת את הדבר הקטן הזה, שלוח את המכתבים, לעורר את הצעקה. לא יודעת, יש כל כך הרבה נושאים שעומדים על הפרק כל הזמן, נושאים דחופים, כל דבר הזה דורש משאבים. מספיק שכל אחד באזור הפרטי שלו יחשוב מסביבו על הילדים האישיים שלו, על המשפחה שלו, איפה כל אחד נמצא. זה מספיק. מספיק שאתה הולך בבוקר לבית ספר, למקום העבודה שלך, אם הוא מקום ציבורי וגדול. יש חלק ממקומות העבודה שהצטיידו בזה. אם אתה לוקח את הילדים לבריכה או למתנס, שהילדים נמצאים במתנס, מישהו חשב על זה שיש כל כך הרבה ילדים אחר הצהריים בפעילות כזאת ואין מכשיר? אני לוקחת על עצמי לבדוק את זה באזור המגורים שלי, מתחם, יש סביבה אחת שזה הקאנטרי והבית ספר והמתנס, בדיוק. והכל נמצא אחד ליד השני, והם יכולים לרכוש את זה במשותף. נכון, בדיוק. ומקומות ציבוריים, הבעלי המקום מחויבים, נזכור את החוק, הם מחויבים על פי החוק לקיים אותו ולרכוש כזה מכשיר. והעיריות המיידעות את האנשים, זה צריך לבוא בסופו של דבר, מה שגיליתי זה מהעיריות. זה שיש חוק, נכון. זה נחמד, אבל בעצם מי שעושה זה העירייה עצמה. ראשי הרשות חייבים לקחת את זה על עצמם כפרויקט של הצלת חיים. צריכים להקפיד ולעזור ולסייע ולהיות הגורם העוקף. איך אנחנו נעשה קמפיין מודעות, חוץ מזה שאנחנו מדברות פה ברדיו, ומי ששומע אותנו, דלת הקסמים, בואי נפתח אותה, מה נגלה? אני הייתי שמחה לעשות סרטון תדמית, ומי שיוכל לעזור לי בחלק הזה, אני אעריך כל שמחה, ואנחנו עם הסרטון הזה נפיץ אותו ונעשה סרטון ויראלי. מועצות נוער התקשרו אליי ביום חמישי, ילדים מכל מיני בתי ספר שקראו את הכתבה על בר, ומאוד התרגשו, וכל אחד סיפר לי שהוא הולך להיות שגריר בבית ספר שלו. זה עושה המון, ואנחנו ביחד, אני חושבת, נרים איזה ערב לטובת הלב של בר. אני אנחה אותו. את תנחי אותו. אני אשמח מאוד. אז הפעם הבאה שנשב פה יהיה כבר ערב לבר. יש לנו כבר את סימן שהתנדבה להיות השיר הראשון, עם כמו צמח בר. אז אפשר כבר, נאמץ אותו, נתחיל, אולי נעשה לה, עכשיו בקמבק מאוד רציני, אז שחלק מהכנסות ילכו לעמותה, לא? סימן פעילה גם בעמותה. לא, אני ישר משנוררת שיבואו. ובוא נדבר קצת על יחיאל. יחיאל מחברת שג עבר בעצמו אירוע כזה, מי שהכיר בינינו. כן. איש מקסים. שעוסק בהצלת חיים. הוא היה באירוע של מני לוי באותו יום עצוב, הוא היה חובש אז באצטדיון. והחיל בעצמו עבר אירוע אישי משלו, וחזר לחיים וניצל. ותומך בעמותה, בפעילות. לוקח אותי יד ביד לכל מיני מקומות. כן. חברת שג גם בעצמה תרמה מכשירים לבית ספר, לצופים, מכשירי החייאה. וכל הכבוד לאיש המקסים הזה. כן, אנחנו צריכים עוד כאלו, כאילו, אנשים כמו יחיאל שבעצם אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים לעזור ומפגישים ומניעים את התהליכים אנשים כמו אייל מחברת שג ועוד כל מיני אנשים כאלה מקסימים שפגשתי במהלך הדרך, שתרמו ועזרו ונתנו מכל ליבם. אם זה רופאים מאיגוד הקרדיולוגים שמשקיעים המון זמן
ומרץ בחיות של העמותה הזאת, בייעוץ פרופסור ויסקין ופרופסור פיני אלפרין, ויש לנו את עורך דין שלומי פרידמן שכל היום מאיים בבג"צים מול הכנסת והממשלה ועובד קשה מאוד. עבור הקרדיולוג, אני לא יכולה לא להיות טיפה צינית, זה מסתכל, הרי הם חייבים להציל, אחרת אם הם לא יצילו את האנשים האלה, לא תהיה להם עבודה, אז בעצם יש להם אינטרס מאוד ברור שאנשים יחיו. אנחנו לא רוצים, קודם כל זה מוות שהוא כזה מיותר, כי זה הפסקה קטנה של הלב, אנחנו לא רוצים לאבד את האנשים היקרים האלה, ובעזרת ההחיה הפשוטה, גם אנחנו מצילים חיים, שזה בראש ובראשונה הדבר הכי חשוב, וגם יש עבודה לקרדיולוגים. נכון? נכון, אנחנו בעד עידוד. אנחנו בעד עידוד. לא רוצים אבטלה בארץ, למרות שחסר. אנחנו רוצים שאנשים יחיו, הלוואי ולא נצטרך להשתמש במכשיר הזה. לצערי, יש אירועים שקורים, שנגמרים בעצב, ויש אירועים שלשמחתי נגמרים בשמחה. היה לנו אירוע שכתבתי עליו בדף העמותה על ילדה מקסימה לפני 2 באצטדיון במהלך חזרות למסיבת סיום בבית ספר, קיבלה דום לב, לא היה באצטדיון שהמכשיר החייאה ברמת גן, וניידת טיפול נמרץ שבמקרה עברה במקום הצליחה להציל אותה. וכשאני שואלים אותי מאיפה אני מקבלת כוח, אז לפעמים להסתכל ככה על המקסימה הזאת עם החיוך הזה שלה, נותן לי הרבה כוח להמשיך. סיפרת לי גם שאת עומלת על ספר חדש? נכון, הספר שלי נקרא לב של בר, ואני מלווה אותו עם הרצאה. הוא עוסק בצמיחה ממשבר. למעשה, הסיפור של בר, הספר הזה היה כולו אופטימי, אני התכוונתי לתת לה אותו, את סיפור חייה כשהיא הייתה עוד בחיים. לא הספקתי, היא לא קראה אותו, ושכתבתי אותו, והקמנו את העמותה. והוא עוסק בסיפור איך אפשר לצמוח מתוך השבר הזה. למעשה, וההרצאה גם מדברת על צמיחה ממשברים, אז מי שרוצה להזמין אותך להרצאה, בעצם מה הוא ישמע בהרצאה ואיך מגיעים אלייך? א', דרך הפייסבוק כמובן, אפשר להגיע אליי. הסיפור עוסק בסיפורו של בר, שהוא סיפור הצלה מאוד מיוחד ומרגש לאורך חייה. עד גיל של 15 כמעט שבו היא נפטרה. ואחר כך מה עושים ביום אחרי שאתה מתקשה להתרומם מהשבר הזה, ואתה לא כל כך רוצה לחיות אחרי שקורה לך כזה דבר, ואתה מאבד את הילד היקר שלך. זו הרצאה שיוצאים ממנה עם כלים? עם הרבה תובנות, עם מסר, שאפשר גם אחרת. זה קשה, זה עצוב, זה שובר, זה קורע, אבל מחפשים בכוח, אפילו באופן מלאכותי, ואחר כך נכנסים לזה. אני עוסקת באימון והנחיה, ואתה עובד בהתחלה באופן מלאכותי, אתה מניע את הגלגלים בכוח, ואתה לאט לאט מתחיל להיכנס לתוך זה. הרוטינה, זה שלא להישבר, לא להישאר במיטה, אלא לעשות את הפעולות באופן מלאכותי? הבנות שנשארו, ההורים, המשפחה, החברים שתומכים, והאמונה והדרך שאתה חייב לעשות את השינוי הזה, שמה שקרה לבת שלי לא יקרה לאחרים. זה נותן הרבה כוח. זה נותן כוח ומעצים. ולהסתכל על ילדים שכן הצליחו, על מבוגרים ששרדו. ואפשר, זהו, קודם השיר זה שיר בוקר, יש לי שירי בוקר כאלה שנותנים לי המון כוח ואנרגיות רציתי לסיים איתו, רועי פה, היי רועי, שם לי אותו באמצע וככה הוציא אותי יש לשירים האלה את הסדר שלהם, ואני אומרת, רגע, זה לא סתם, אבל זה לא סתם, כי השיר הזה היה באמצע בשביל להרים אותנו ושיהיה לנו בוקר אופטימי, ויש לי סד ברכב או כמה בוקר, וקוראת להם שירי הבוקר שלי, שאני שם אותם בפול ווליום, והם ממש שם יוצרים לי תנועה בגוף, ועם התנועה הזאת אני מתחילה את היום, ואיך שמתחילים את היום, בדרך כלל הוא ממשיך. וגם יש נפילות קטנות באמצע, אז ככה אני תמיד מחפשת גם מה שמרים אותנו, ואני רואה את ההבדל של אם יש לי בוקר קשה עם הילדים, איך אני הולכת אפילו, אני מנסה להגיע לפעמים לאימוני פילאטיס, ואני לא מצליחה להזיז את עצמי, והם מסתכלים עליהם. זאת אומרת, הראש, כאילו, אני כל כך לא צריכה לחבר את כל החלקים מחדש. או יום כזה שהכל הולך חלק, והכל פשוט יותר, אבל יש ימים כאלה ויש ימים כאלה, נכון? נכון, ואנחנו מחפשים בתוך הימים גם הסגרירים האלה, את החיוך ואת הדרך ואת הרצון להתרומם.
יש הרבה בשביל מה, יש הרבה בשביל מה. אני כל פעם נהנית מהקימה הזאת, אפילו לכאן ב7 בבוקר, 6:30, ובידיעה הזאת שאני הולכת לשבת פה שעה עם מישהי שנותנים ועושים למען הקהילה, למען עצמם, למען העתיד טוב יותר, וזה לא רק סיסמאות, זה כל כך ממלא. שואלים אותי הרבה פעמים איפה יש לי את הכוח, ואני, יש לי ויש לי, כי זה נותן לי כוח. אני חושבת שאני המרוויחה הגדולה מכל הסיפור. ואת אדירה ואת עושה המון. אני לא יכולה, זה כל כך דלק, זה פשוט דלק כזה שממלא אותי ועושה לי כל כך הרבה טוב ונעים, ואני פוגשת אנשים מקסימים כמוך, ויש עוד שעושים דברים שאני מסתכלת ואומרת, מה אני... איזה דברים משנים סדרי עולם. אני רואה אותך שמנערת את יודעת, זה לנער אבק ולעשות שינוי ולהגיד, לצעוק וללכת למקומות האלה שאני כרגע עוד נמנעת מללכת לכנסת או לצעוק שם או להיכנס לכל המקומות האלה, למרות ששם זה השינוי האמיתי. אין ברירה, נכון? אין לנו ברירה, והמלחמה ביוקרטיה היא מתישה, היא מעייפת, אבל לא נשברים. לא, זה עוד יום ועוד יום, וכל יום אולי שינוי קטן, אבל בסך הכל מהרגע, אני בטוחה שגם מהרגע שאת התחלת את רואה את ההבדל. אנחנו 8 חודשים, ואני חושבת שהשגנו... ממש טריה. שפו. כן. כמה, את יודעת לדבר איתי באחוזים, בכמויות של... ממה שהיה לפני 8 חודשים להיום? קודם כל, כבר כשאני אומרת דפיברילטור, אומרים לי, כן, המכשיר הזה, הטרנזיסטור הזה, אז כן, אז כבר יודעים מה זה. ואם פעם התקשרת למקום ושאלת, יש לכם דפיברילטור וענו לא גנרטור, אז היום כבר יודעים מה זה, וכבר מדברים על זה. אז מתחילה השיחה, וכן, אני דפיברילטור, אני לא ידעתי להגיד את זה לפני כמה ימים. מכשיר החייאה, זה, אבל המכשיר הזה, שהוא כל כך קטן, 5,000 שקלים, ויכולת לעורר כזה שינוי ולהציל חיים. ממש להציל חיים. אז מה את עושה שאת יוצאת מכאן היום? מנסחת מכתב לכנסת, מה דעתי על הסיפור של הביטול? לא, האמת שאני התכוונתי ללכת ולבקש תשובות. למה? מתי? מתי זה יקרה? מתי התקנות האלה יצאו לדרך? היה להם סיבה טובה פעם, לפחות רשמית. הם נתקעו בפולין. הם נתקעו בפולין, יש את המשלחת הכי גדולה, זה היה יום השואה הבינלאומי אתמול, נכון. זה נושא מאוד מאוד חשוב. עצוב, כאוב. כן. אבל גם המודעות מאנשים שעובדים כל הזמן, שכולנו לא נשכח, כי נורא קל לשכוח. נכון. מה שחשוב לי להגיד, שאת הסיכוי הקטן שיש לאנשים להינצל, צריך לתת ולא לקחת. וזה המכשיר הזה. שזה אנחנו כאן. וזהו, אנחנו כבר לקראת סיום, עברה לה עוד שעה. כל פעם אני מופתעת כמה מהר זה עובר. נכון, אז במקום לסיים בשיר שמח וקופצני, אנחנו נסיים בדואט מאוד מאוד יפה של לינדה רוסטד, ו-I don't know much. להתראות, דלת הקסמים, שבוע הבא, יום שלישי, כאן שרון אלון. ביי לימור, תודה רבה על הכל. בהצלחה. תודה. Look at this face, I know the years are showing. Look at this life, I still don't know where it's going. I don't know much, but I know how to love you. And that may be all I need to know. Look at these eyes, they never seem to matter. Look at these dreams, so big and so better. I don't know much, but I know I love you. And that may be all I need to know. So many
answer. So much I've never broken through. And when I feel you near me, sometimes I see so clearly the only truth I've ever known is me and you. Look at this man, so blessed with inspiration. Look at his soul, still searching for salvation. I don't know much, I know I love you, and that may be all I need to know. But I know I love you. That may be all I need to know. I don't know much, but I know I love you.